ערב טוב, משפחת חתן את חתן, משפחת לוי, זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו. אבל באמת, שמחה. שנייה, אני אביא לכם הרגע. באמת שמחה גדולה, הרבה תפילות. תצעק, לא צריך להנקול, תצעק, אתה יש לך קול. הרבה תפילות, הרבה תקוות, וברוך השם, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים. אנחנו נמצאים בסימן פרשיות שבוע של אבות העולם, אבות האומה, ומהם יש לנו ללמוד כמה חסד, כמה אמונה צריך. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. אי אפשר לאדם שלא יהיה מאמין ויעשה חסד, ואין מצב שבן אדם עושה חסד ואין בו אמונה. זה וזה תלוי. אנחנו עכשיו ניגש לסדר הקידושים, אבל לפני זה משהו קטן. אנחנו מברכים עוד מעט אחרי הכתובה 7 ברכות הנישואין. אם נבדוק טוב טוב, אף אחד מהברכות, אולי חוץ קצת מהאחרונה שמזכירה כל ששון וכל שמחה, לא שייכת בכלל לחתונה. אף אחד, יופי, אף אחד מהברכות לא מזכירה ולו במשהו את החתונה. ואולי שתי הברכות שיש לתהות עליהן, הברכה השלישית והרביעית, ברוך אתה השם יוצר האדם, וגם כן פעם שנייה עוד פעם, ברוך אתה השם יוצר האדם, אשר יצר את האדם בצלמו. אז קודם כל, יוצר האדם מתאים לחדר לידה, בן אדם ילד, אישה ילדה ילד, תגיד יוצר האדם, מה אני צריך אותו בנישואים? ואם כן בנישואים, אז למה לי שניים? לא מספיק אחת? אלא מה? כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, בהתחלה הוא ברא אותו זכר ונקבה ברעם, ויקרא את שמם אדם, שניהם ביחד היו מחוברים. היו מחוברים על ציר גב עד הציר, מקסימום אחד לצד השני, צלע, פינה. זה היצירה הראשונה, קצר ולעניין, ברוך אתה השם יוצר האדם. הברכה השנייה, ברוך אתה השם אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין עד עד. מתוך תוכו הקדוש ברוך הוא לקח, ניסר את הצלע, ומתוכו התקין לו את הבניין שלו הפרטי לכל אדם ואדם עד עד. זה היצירה השנייה של האדם. אז למה אנחנו צריכים את היצירה הראשונה? היצירה הראשונה היא סיבה פשוטה. יש גמרא במסכת קידושין, דף ב' עמוד ב', אומרת למה האדם, האיש, מחזר אחר האישה ולא האישה מחזרת אחר האיש? אלא למשל לאדם שעבדה לו אבדה, מי מחזר אחר מי? האבדה אחר בעליה או הבעלים אחר האבדה? מה יוצא מפה? בהתחלה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו כפי אשתי מחוברים, כל אחד אשתו מחוברים. למה? לזכור את הרגע הזה ולהתגעגע אליו ולחפש אותו. לאחר מכן הוא ניסר אותנו ובאה היצירה השנייה. ומפה אנחנו בונים את עצמנו כאשר אנחנו אחד עם הפנים מול השני. לא על הצד, אלא מסוגלים להסתכל אחד על השני. ואנחנו תקווה שהברית הזאת, בעזרת השם, כמו שהקדוש ברוך הוא הרס אותנו לעם, לקח אותנו לעם, ואמר והרסתיך לי לעולם, כל בוקר אנחנו אומרים תפילין, והרסתיך לי בצדק ומשפט, והרסתיך לי באמונה וידעת את אדוני. ככה שהברית הזאת תהיה ברית עולם עד 120, בריאות שלמה, מזל טוב, שעה טובה ומוצלחת. לפי בקשת החתן והכלה, מצא חן בעיניהם הכוס הזה, הבאתי אותו מהבית. חתן וכלה, חתן וכלה, יאיר, תנו דעתכם לברכות
אני מברך, אבל אתם צריכים לצאת ידי חובה. לכן שימו לב לברכות, להתכוון לצאת ידי חובה בפשטות. להתכוון לצאת ידי חובה, כמו שאני אומר לכם במילים האלה, ואני מכוון להוציא אתכם.